כן, גם אני חושבת שזה הדבר הכי מוזר, הכי משוגע והכי מגוחך שראיתי אי פעם. למה צריכים אותו? מים בחלל, חתול בחלל, אוכל שאוכלים בחלל. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? עכשיו אני אראה לכם את הדברים הכי מגניבים שמצאתי באינטרנט. ובטוח שכל הדברים האלו אתם תראו בפעם הראשונה. יש לי המון הפתעות היום. וגם בסרטון הזה הראיתי לכם דברים לא פחות מפתיעים. אתם פשוט לא תאמינו איזה אוכל קיים. שמעתם פעם על גלידה שמכינים מדם חזירים? או על נחש מאושן? כן, כל זה קיים, נמכר, ואנשים באמת קונים ואוכלים את זה. בקיצור, אם עוד לא ראיתם, כאן יש לכם קישור, וגם יהיה בסוף הסרטון. ומי שעוד לא יודע, בסוף הסרטון אני עונה על שאלה אחת מהסרטון הקודם. אז תראו את הסרטון עד הסוף, תשאירו בתגובות את השאלות שלכם, ובואו נתחיל. כשהייתי קטנה, ממש נהניתי ללכת לקרקס, לראות פעלולים של אקרובטים, קסמים, ליצנים, דווקא ליצנים פחות, אבל אפילו כשהייתי קטנה, לא הייתי הולכת לקרקס עם חיות, כי ידעתי שבעלי חיים שם ממש סובלים, וממש שמחתי שעם הזמן כל הקרקסים ויתרו על חיות, אבל באחד הקרקסים בגרמניה, מצאו פתרון לאיך אפשר גם להראות חיות, וגם לא להתעלל בהן, הם עשו חיות הולוגרמיות, כן, בקרקס הזה הם משתמשים בטכנולוגיה, טכנולוגיות מתקדמות, ושם הם פיתחו מערכת משלהם כדי לעשות הצגות מטורפות עם חיות, ושם אפשר לראות הכל, פעילים, סוסים, עריות, ואפילו דג בגודל של דינוזאור, כי זה כל הקטע, הם לא מוגבלים בגודל, הם יכולים להראות חיות בגודל של במה, וזה מה שפותח המון אפשרויות להצגות, וזה נראה ממש קסום, מה זה הייתי רוצה לבקר שם, אבל אל תדאגו, אם אתם פחות בקטע של בעלי חיים, שם תוכלו לראות גם אקרובטים, גם קוסמים, כלומר הכל, כל מה שאתם רואים בקרקס בדרך כלל, רק עם תוספת של הולוגרמות, כי אפשר להראות לא רק חיות, הם עושים מזה שואו, וזה נראה מהמם. אגב, עכשיו הבנתי שכבר מזמן לא הלכתי לקרקס, חבל. בקיצור, זה עשה לי חשק לארגן לי איזה יום כיף בקרקס, עם שואו נפלא, עם שערות סבתא, עם פופקורן. ארנק בצורת פה, כן, גם אני חושבת שזה הדבר הכי מוזר, הכי משוגע והכי מגוחך שראיתי אי פעם. למה צריכים אותו? כאילו, אני מבינה למה בדרך כלל צריכים ארנק. וכן, גם בארנק הזה אפשר להשתמש בתור ארנק. אבל יואו, זה נראה ממש כמו פה אמיתי, כמו פה של גבר. בקיצור, די-ג'יי אחד יפני בשם דו, אבל רוב הסיכויים שזה הכינוי שלו, לא השם. בקיצור, הדי-ג'יי הזה ממש אוהב לעשות דברים מאור של בני אדם. אוקיי, כמובן לא מאור אמיתי, אבל הוא באמת עושה דברים שנראים ממש אמיתי. ולא מזמן הוא המציא ארנק. ארנק שנראה כמו חצי ראש של בן אדם. ואיך שהבנתם, כדי לשים בו כסף, צריך פשוט לפתוח את הפה, להכניס לשם את המטבעות שלכם ולסגור. ויואו, כשאני מסתכלת על הארנק הזה, זה עושה לי תחושה לא נעימה. זה נראה אשכרה כמו שיניים של בן אדם. הן אפילו לא מושלמות וישרות. ממש כמו שיניים של בן אדם אמיתי. וכשהוא נוגע בשפתיים, זה נראה אשכרה כאילו הוא נוגע בשפתיים של בן אדם. וואו, ואני לא יודעת למה, אבל הוא רצה להוסיף לשם גם זקן, קטן של כמה מילימטר. אולי כדי שזה יראה יותר אמיתי? אגב, אתם יודעים על מה חשבתי עכשיו? אפשר להשתמש בארנק הזה לא רק בתור ארנק, אפשר גם להתאמן להתנשק איתו. אבל מהצד השני, הוא לא ינשק אתכם בחזרה. ואתם תרגישו כאילו אתם מתנשקים עם בן אדם יושן או בן אדם מת. וזה בטח כבר לא ממש נעים. אחת מהחלומות שלי זה מתישהו לטוס לחלל. והיום זה אפילו אפשרי, אבל זה עולה המון כסף. אבל יכול להיות שעם הזמן זה כבר לא יהיה כזה יקר. בקיצור, אני גם בטוחה שהרבה מכם הייתם רוצים לראות מה קורה שם בחלל. וכן, רוב הסיכויים שאף אחד מכם עוד לא היה שם. אבל בזמן האחרון, הרבה אסטרונאוטים מעלים כל מיני סרטונים ליוטיוב וגם לאינסטגרם, ומראים לנו איך הדברים נראים שם. למשל, מה יהיה אם לפתוח צנצנת עם דבש בחלל? אם יש לכם דבש בבית, ואתם תנסו לפתוח ולמזוג מהצנצנת קצת, הדבש פשוט יזרום, ותהיה לכם שלולית מתוקה ודביקה. אבל אם תעשו את אותו דבר בחלל, הוא לא יזרום, הוא ימתח כמו מסטיק. כן, אתם רואים? הוא הופך לגוש גמיש שנמתח, ונראה כמו סליים או כמו פלסטילינה, והוא גם לא נקרע. זה בגלל שבחלל אין כוח כבידה, ובגלל זה המולקולות של דבש מתנהגות בצורה קצת אחרת. בגלל זה הוא לא מתפרק, והופך
לגוש אלסטי כזה. וכן, אמרתי שרוב הדברים שאני מראה לכם עכשיו, אתם תראו בפעם הראשונה. אז מי מכם ראה דבש בחלל? רוב הסיכויים שאף אחד. ובכלל, החלל מקום כל כך מגניב, שלא משנה מה תגידו, אם תוסיפו לזה בחלל, זה יהיה משהו נדיר. מים בחלל, חתול בחלל, אוכל שאוכלים בחלל. אז אם משעמם לכם בחיים, וכבר שום דבר לא מפתיע אתכם, ואתם רוצים לראות את הדברים שאף פעם עוד לא ראיתם, פשוט תוסו לחלל וקחו איתכם תיק עם כל מיני דברים. למי מכן מתישהו עשו ניתוח? אני עברתי ניתוח כשהייתי בת 8, אחרי שנה כשיקור דרס אותי במעבר חצייה, וכמו שאתם יודעים, אי אפשר לעשות ניתוח בלי הרדמה. כאילו, מבחינה טכנית אפשר, אבל זה יקב בטירוף. אבל בכל זאת, לעשות הרדמה כללית זה ממש ממש לא בריא. זה יכול להיות מסוכן גם. יש מקרים נדירים שאנשים פשוט לא מתעוררים אחרי הרדמה כללית, כי יכולה להיות אלרגיה שלא ידועה, או כל דבר אחר. בקיצור, הרדמה כללית זה מסוכן ולא בריא, וצריך זמן כדי להתאושש אחרי הרדמה כזאת. ואחד מהרופאים מקסיקנים מצא פתרון מעניין. הוא המציא שיטה לאיך אפשר לעשות ניתוח בלי לעשות הרדמה כללית. כלומר, איך לעשות ניתוחים רציניים רק עם הרדמה מקומית. בשביל זה הוא משתמש במשקפת מציאות מדומה. כן, לפני הניתוח שמים עליכם משקפת ושולחים אתכם להרפתקה. הרופא עושה לכם הרדמה מקומית, ובגלל שאתם לא רואים מה קורה לגוף שלכם, אתם לא מפחדים ולא נכנסים ללחץ, והמוח שלכם לא מתחיל לייצר הורמונים של פחד, אתם פשוט רואים סרט או מטיילים בעולם במציאות מדומה, ובעצמכם יוצאים להרפתקה, ואתם פשוט לא מרגישים שעושים לכם ניתוח. וזה באמת פתרון מצוין. כל הכבוד לרופא הזה. ובאמת, אם הייתי יודעת שבמקום הניתוח המפחיד, הייתי יכולה פשוט להעביר את הזמן הזה במשקפת עם מציאות מדומה, לא הייתי מפחדת מהניתוח. הייתי מחכה לו. ולדעתי, זה הרעיון שגם הרופאים שלנו צריכים לאמץ. אוהבים לקפוץ על טרמפולינה? ומה יכול להיות יותר טוב מזה? רק לקפוץ על שתי טרמפולינות בו זמנית. אבל איך אפשר לעשות את זה? איך זה אפשרי? האמת, זה ממש אפשרי וממש כיף. פשוט מעל הטרמפולינה הראשונה, שימו את הטרמפולינה השנייה, בצורה כזאת. ואז אתם יכולים לקפוץ גם מלמטה וגם מלמעלה. ומה שהכי מגניב, שכשאתם מתחילים לקפוץ, זה לא נגמר. אתם יכולים כל פעם להגביר קצב, וגם מהצד זה נראה ממש מגניב. וזה עוד לא הכל. אמרתי לכם שהיום בסרטון יש רק דברים שבחיים עוד לא ראיתם, אז אם אחד או שתיים מכם ראיתם טרמפולינה כזאת, כאילו טרמפולינה של שתי קומות, אז בטוח אף אחד מכם לא ראה טרמפולינה כזאת שזזה על מנוף תוך כדי שאתם קופצים. וואו, זה פשוט משהו משוגע. איך הם חשבו על זה ואיך הם לא מפחדים לעשות את זה? כי זה נראה ממש לא בטיחותי. אבל שוב פעם רואים שזה ממש כיף. השתתפתם פעם במירוץ? אפילו אם לא, בטח ראיתם הרבה מירוצים. מירוץ סביב כנרת, מירוץ מכוניות, מירוץ סוסים. זה לא מפתיע מדי, נכון? אבל מה שכן מפתיע, תראו מה מצאתי. זה מירוץ יונים. אבל מה שהכי מעניין במירוץ הזה, זה שיונים לא רצות. וזה הגיוני, כי אין יונים. אין יודעת לעוף. כי תסכימו איתי, ציפור רצה, זה נראה מצחיק ומגוחך. כמובן, אם זאת לא יען. כי יען אלופה בזה. ובכל מירוץ היא תקרא לכם את הצורה. אבל במירוץ הזה משתתפות רק יונים. אתם בטח שואלים מה זה ואיך עושים את המירוץ הזה. פשוט מביאים יונים במסעית לשדה רחוק מהבית שלהן, פותחים את הכלובים שלהן, את כולם בו זמנית, והיונה הראשונה שמגיעה הביתה זוכה בתחרות. ומעניין מה הפרס שלה? בטח איזה אוכל טעים. כי לא נראה לי שיונים ממש מתלהבות ממדליות. ותראו, זה נראה פשוט אדיר, כשמאות יונים עולות באוויר. ואני בטוחה שאת זה אף פעם עוד לא ראיתם. מקווה שנהנתם מהסרטון, והשאלה מהסרטון הקודם, לנה, איפה את גרה? מה מספר הפלאפון שלך? באיזה קומה את גרה? תגידי את הכתובת. וחלק מכם גם כותבים לי בתגובות מספר הטלפון שלכם ומבקשים שיתקשר אליכם. באמת רציתי לדבר על זה, אז תקשיבו, בחיים אל תעשו את זה. אל תשאירו את הפרטים האישיים שלכם במקום איפה שכולם יכולים לראות אותם. ותגובות מתחת לסרטון זה מקום איפה שכל אחד יכול להיכנס ולראות את מה שכתוב. כתבתם. ואינטרנט בכלל צריך להיזהר, ובאמת ממש לחשוב איזה מידע אתם משאירים באינטרנט. אז איפה בדיוק אני גרה ומה מספר הפלאפון שלי, אני כמובן לא יכולה להגיד, כי זה פרטים אישיים ואסור, פשוט אסור לתת אותם לכולם, רק למי שאתם מכירים אישית, כי אנשים רעים יכולים לעשות הרבה דברים עם המידע הזה. אבל בגדול אני גרה בצפון, לא רחוק מחיפה. שוב פעם, מקווה שנהנתם, שהיום גיליתם משהו חדש. שימו לייקים ותכתבו בתגובות
לראות אם אתם רוצים שיעשה פרק 2, כי יש עוד המון דברים מטורפים שאף פעם עוד לא ראיתם, ואני אחפש אותם בשבילכם. וגם תירשמו לערוץ, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!